קשה היום. יום קשה, אני שואל את עצמי, למרות שיש פה את שגריר גרמניה, האם יש גרמניה אחרת? אני שואל את עצמי בימים האלה, האם יש אירופה אחרת? נמצאים בתקופה, בעשור, שיותר ויותר יהודים נפגעים באלימות אנטישמית באירופה. יותר ויותר יהודים חוששים להיות יהודים. אני לא חושש משואה שנייה. אני קובע כאן, לא תהיה שואה שנייה. לא תהיה שואה שנייה, לא כי יש גרמניה אחרת. לא כי יש אירופה אחרת. יש לנו, ברוך השם, 70 שנה מדינה יהודית עצמאית. יש לנו 70 שנה מדינה יהודית עצמאית, שלא יבלבלו אתכם. לא בגלל השואה, לא בזכות השואה, למרות השואה. התנועה הציונית התחילה את דרכה 40 שנה לפני השואה. מה שעיכב את הקמת המדינה זו השואה, זה לא קידם את הקמת המדינה. שלא יבלבלו אתכם, לא בבתי הספר ולא בתקשורת. מדינת ישראל קמה למרות השואה, לא בזכות השואה. ואנחנו נחזק היום מכאן, ממדינת ישראל הריבונית והעצמאית, את אחינו בגולה, אחרי שנקרא להם לעלות לארץ, ואחרי שהם יחליטו כנראה לא לעלות בשלב הזה של החיים, אנחנו נחזק אותם להמשיך להיות גאים ביהדותם ולהמשיך להרים את הראש בגאווה יהודית. כי רק כך נצליח עם אותו גל אנטישמיות שיש היום באירופה. ואני אומר לכם בית"רים, רק אנחנו נצליח לחזק את האידיאולוגיה היהודית. ויש לנו לצערנו 6 מיליון קורבנות שהפשע היחיד שלהם היה שהם היו יהודים. יהי זכרם ברוך.